רק רוצה להוסיף ברמה האישית שזה מרגש אותנו וזו זכות גדולה בשבילנו לעמוד כאן הערב בתור נכדים של סבתא חנה ובתור נינים של סבא שלמה ושל סבתא רחל. בקפה תיבת סבא שלמה כותב מכתב ראשון מכפר עציון לרטיסבון. לרחל יקירתי, שלום רב לך ולחנה לי. את מכתבך הראשון קיבלתי, והרבה תודות על התיאור שאת מוסרת מחנה לי. פרידתנו הייתה בנסיבות כמעט דרמטיות. הייתי עסוק לפני כן במשוריין של חנה לי, עד שהושבתי אותה במקום פחות או יותר מרווח. בינתיים, ברח האוטו שלכם עד מחוץ למחנה. שם השגתי אותך. אבל רק מאחורי הספסל. חרדתי מאוד מהמושב המשונה שלכם. כשאין רצפה למטה ועוד בנסיעה כזאת, ברוך השם שהגעתם בשלום. אנו מרגישים טוב. גם מזג האוויר התבהר ויפה בחוץ. לכאן עלה, אני שולח הרבה נשיקות, ורוצה גם לקבל ממנה מכתב. לשם כך, אני שולח לה עיפרון צבעוני, כמו שהיא אוהבת, כדי שתכתוב לי בו הרבה מכתבים. עד שנתראה בשלום. תרבי בכתיבה, שלמה. בחד משבט, שלושה ימים אחרי נפילת הלמדי, סבא שלמה כותב. רחל יקירתי וכאן עלה אהובה. בלב רועד, הנני כותב לך פעם את מכתבי זה. אינני יכול להגיד שלום בשעה שחללנו מונחים לפנינו. אנו לא ידענו ולא כלום על המתרחש בסביבתנו. חללנו מונחים עתה בנווה עובדיה, ועוד מעט תבוא שיירה מירושלים מכדי ללוות את הלוחמים האמיצים בדרכם האחרונה. אין לתאר את הדיכאון בקרב אנשינו. אך על אף הכל, עלינו להתגבר, להילחם במרץ כפול, עד שנזכה לראות את מפלת השונא. ייתן השם ויתמלו משאלות ליבנו, כי זו משאלה של עם, עם הזכאי כבר לקצת מנוחה ונחלה בארצו. הרבה נשיקות לכאן עלה, ייתן השם ואוכל לנשקה פה אל פה, שלכן המצפה לתקומת המדינה העברית במהרה בימינו, שלך באהבה, שלמה. בכ"ב בשבט, סבא שלמה כותב לילדי כפר עציון הנמצאים עתה בירושלים. שלום עליכם ילדים חביבים ורוב ברכות. קראנו בשמחה את כל המכתבים שלכם. אנחנו מאוד מתגעגעים אליכם, ורוצים לדעת מה שלומכם ומה אתם עושים בירושלים. בבית הכל טוב ויפה, רק אתם והאימהות חסרים, וחבל מאוד. השקדיה כבר פורחת, ובקרוב גם הצי השזיפים יתחילו לפרוח. אולי אמצא חבר טוב בשיירה, שירצה לקחת איתו מתנה בשבילכם. אז אשלח לכם ענף פורח של שקדיה. גם העצים שלנו מתגעגעים לראות אתכם, הילדים, בסביבתם. ילדים יקרים, כל עץ וכל שיח אומר לכם שלום, וגם אני מצרפת ברכתי אליכם. שלמה רוזן, אבא של חנה'לה. בחד באדר א', סבא שלמה כותב, רוחה'לה יקירתי, שלום עלייך ועל חנה'לה. היינו אתמול ליד קבר האחים של המדי הקדושים, כי אתמול מלאו 30 לרצח האכזרי. בבית מתנהלת פעילות תרבותית מסונפת. כמעט יום יום מתקיימות הרצאות, בשעות שבין גמר העבודה והיציאה לשמירה. עשינו קצת סיורים בימים האחרונים, ואני אומר לך שבכל פעם כשרואים את כפר עציון ממרחק, מהער הסמוך, נעשה פשוט חם בלב. על הער הנהדר שלנו, על בנייניו ומטעיו. הער הזה אסור לו חלילה להיעזב וליפול לידי מהרסים פראיים. שמענו שגם גוש טיר הצבי הרגיש שלשום את טעם ההתקפה. ברוך השם שאנשים שלנו יודעים להשיב מכה לאויב. ואין לי כל ספק שבמערכה הסופית אנו נכריע את האויב, בעזרת השם. ועד אז צריך הרבה סבלנות ותפילה. דש לכולם, נשיקות לך ולכאן עלה. שלמה. חברים, אני רוצה להתחיל. קודם כל, אני מאוד נרגש ושמח לבשר על אירוסיהן של רחל הילר ויוסף וייסמן שהכירו פה אצלנו. אפשר? שעה טובה. מסיבת אירוסין ביום רביעי מול החדר של יוסף, דאג שיהיה שם נקי, לא כמו פעם שעברה. ועכשיו לענייננו. נחת לפנינו כאן הצעת המוסדות לפנות את הגברים בעלי המשפחות מכפר עציון. אני בעד. זאת תהיה התפוררות של הקבוצה. כן?
מי יתמוך במשפחות אם יקרה לנו משהו? חברים, מי יתמוך במשפחות? חברים, אחד אחד. כן, שלמה. בבקשה. חברים, בעצם ההצעה אני רואה אסון לכל עץ שנשתל ולכל בית שנבנה כאן. שכחתם את אהבתי את ביתי? בשם כל עץ ואבן במקום הזה, אני דוחה את ההצעה בשתי ידיים. כל הכבוד. בצדק. חברים, תסתכלו במציאות בעיניים מפוכחות. באנו לכאן להיות חלוצים. כפר עציון הוא היום מוצב צבאי. שיתנו לנו נקודה אחרת בארץ ולכאן שיביאו חיילים. כן, ומשם, לאן נעבור אחר כך? אנחנו נמצא פתרון. נמצא לאן לעבור, כרגע מקום סגר. אולי תחליטו כבר, גוש עציון הוא עמדה קדמית של ירושלים או לא? אנחנו בנינו פה יישוב, נכון? הקמנו פה יישוב מעלי ועטף, אז עכשיו אתה רוצה לעזוב? חברים, שקט בבקשה. שקט בבקשה, חברים, אני ביקשתי אחד אחד, לא? אין אדם יכול לחזות את הגולל ואין תועלת להתמלד נגדו, אני יודעת. במחנות יותר מפעם אחת שאלתי את נפשי למות, אבל נשארתי בחיים. כאן המצב שונה ואולי אפשר לעזור לגורל. הוציאו מכאן את האבות והשאירו את הרווקים והרווקות לפני שיהיה מאוחר מדי ומשפחות יישארו ללא אבות. אני חייבת להגיד שאם הצעה הזאת תתקבל לא אוכל להרגיש שום קשר לקבוצה. בין כתיבת המכתבים התרחשו בכפר עציון קרבות קשים והחברים ידעו עליות ומורדות. בוויכוח שהצגנו כאן עכשיו רצינו להביא את הרקע שבתוכו כתב שלמה את המכתבים ונעיניו קוראים יפה כל כך, ונקרא עוד מכתבים אחרונים ואחריהם נסיים את הערב. בבקשה. בתת בניסן סבא שלמה כותב: שלום עליכן חמודות, והנה מתקרב חג הפסח, חג חירותנו, והפעם ימצא אותנו החג הזה בתנאים משונים. ההורים מפורדים, זה עושה את חגו ומועדו כאן והשני עורך את סדרו שם. אך רצון אחד ותקווה אחת פועמת בלבבות השניים. ייתן השם שבן זוגי יערוך את סדר הפסח שלו מתוך שלווה והשראת החג. ייתן השם שנזכה לערוך את חגנו הבא ליד שולחן אחד משותף, והבת החמודה תהיה בין מקשי הקושיות. מתקרב יום הולדתה השלישי של חנלה, וליבי, לב שלב, נרגש ביום זה, כי שואף אני לזכות בגידולה, ולסבוע ממנה הרבה נחת ואושר. אני תפילה שמכתבי זה ימצא גם אותך, את חנלה ואת כולכם בריאים ושלמים. לשנה הבאה במדינה עצמאית שלנו, שלמה. במוצאי יום ראשון של פסח, סבא שלמה כותב: שלום עלייך יקירתי, מועדים לשמחה, והנה הגיעו כבר ימי חג החירות. הפעם ערכנו את הסדר לבדנו. למרות התוגה שבלב, בילינו את היום הראשון של החג בשמחה. אצלנו ובסביבה כולה חגגנו את ליל הסדר מתוך שלווה גמורה. שורר שקט בסביבה. ואת המכתב הזה סבא שלמה מסיים בתפילה: ייתן השם ונזכה עוד לראות בזרם הגדול של האורחים והמטיילים שיבואו לבקר בכפר עציון בימי חול המועד כמו אשתקד, בימי חג הפסח ובכלל בימי הקיץ. מועדים לשמחה ושנת חירות. שלמה.